הרב קוק נפטר בתחילת חודש אלול, כנראה ישנו קשר בין דמותו של הרב קוק לחודש אלול, חודש הרחמים והסליחות, ונעמוד קצת על הנקודה הזאת, זאת השם. אחד מהמקורות לשמו של החודש שדורשים זה הפסוק בספר דברים, פרק למד, פסוק וו, ומל השם אלוקיך את לבבך ואת לבב זרעך, לאהבה את השם אלוקיך בכל לבבך ובכל נפשך למען חייך. לפני כן, שושה בשם אלוקיך את שבותך ורחמך, ושושה בקיבצך מכל העמים, ושבותך השם אלוקיך שמה, וכולי, אם יהיה נדרך בקצה השמיים, משם מקבצך השם אלוקיך ומשם קריך, ויביאך השם אלוקיך אל הארץ אשר אשר אבותיך וירשתה, ויטיבך וירבך מאבותיך, ואז אומר השם אלוקיך את לבבך ואת לבב זרעך. לעבד השם אלוקיך בכל לבבך ובכל נפשך למען חייך. זאת אומרת, התורה מתארת לנו תהליך של גאולה. תשובה, הקדוש ברוך הוא ישיב את שבותינו, החזיר אותנו לארץ הקדושה, ושב, אחרי החזרה אל הארץ הקדושה, מילת הלב. מילת הלב של האבות, מילת הלב של הבנים, והטור, פעל הטורים, מביא את הדרשה הידועה, את לבבך ואת לבב, ראשי תיבות אלול. אם כן, אנחנו רואים שישנו קשר, קודם כל בין גאולה לתשובה, וב' יש קשר בין תשובה למילה. ג' גם לגבי מילה יש קשר בין מילת הלבב, מילת הלב. ד' לב האבות ולב הבנים. מה הקשר בין מילה ותשובה? תרגום, פרש, אורלה, וכיסוי, אטימה, אטימות. והמילה מסירה את הכיסוי הזה. כן, אברהם אבינו, שהיה אורו של עולם, עיר ממזרח צדק, ומהר"ל מסביר בתפארת ישראל, שהסיבה שאברהם הצטווה במילה, לא במובן שישראל הצטוו בתורה מסיני, אלא כי המצווה הזאת אפיינה את המהות שלו. אברהם אבינו היה נימול במהות, הראשון שקרא בשם השם, ועמד כנגד כל העולם, אברהם העברי, שכל העולם כולו מעבר האחד, והוא מעבר השני. זאת אומרת, שכינת אלוקים, יראת אלוקים, יראת שמיים, צלם אלוקים שבאדם, נשמה אלוקית שחלה בגוף, מסתתרת, יש לה מעכבים, יש לה מפריעים, וזה העורלה. בברית מילה אנחנו מברכים שתי ברכות. המוהל מברך על המילה, שגשם אותה בצבן על המילה, ואבי הבן מברך, שגשם אותה בצבן, להכניסו בבריתו של אברהם אבינו. יש על זה קושייה גדולה, א' להם שתי ברכות, וגם בבריתו של אברהם אבינו, כידוע, אצל אברהם אבינו הייתה מילה בלי פריאה. אחת השיטות בכניסה לארץ, דווקא אצל יהושע, בגבעת האורלות שם, חדשה הפריאה. ואנחנו יודעים שכל לאחר שהתחדשה הפריאה, שזה השלב השני של המילה אחרי הסרת העורלה, מסרים גם את הקרום הדק שזה הפריאה, כל המל ולא פרה, כאילו לא מל, הישמעאלים מלאים ולא פורים, זה לא נקראת מילה ליהודי, אולי מילה ישמעאלי, זה לא מילה ליהודי, כל המל ולא פרה כאילו לא מל. אבל רגע, אבל אצל אברהם אבינו עלתה מילה מה? בלי פריאה. אז מה שהכניסו בבריתו של אברהם אבינו? אצל אברהם אבינו זה הייתה רק מילה בלי פריאה, הפריאה התחדשה בגניסה לארץ, אלא, ודאי, וכבר כתבו את הדבר הזה, שהברכה להכניסו בבריתו של אברהם אבינו לא מתייחסת למעשה המילה הספציפי, אלא למשהו אחר, למילה רוחנית. יש מושג שנקרא בריתו של אברהם אבינו, בעל ברית, מה שנקרא שגם עם זכות אבות, תאמה, רטוסות, אבל ברית אבות, לא תם, ברית אבות, הקשר האלוקי המוחלט של הקדוש ברוך הוא בישראל, זה לא תם.
כן? ודווקא אבי הבן, על המילה, שגצה מותה מצווה לו על המילה, מברך המועד. אבל שגצה מותה מצווה לו להכניסו בבריתו של אברהם אבינו, זה מברך אבי הבן. אבי הבן, שהוא הוליד את הבן, האבא והאימא כמובן גם כלולה בזה, והוא בעצם, הבן הוא מכוחו, הוא ממשיך בבן את כל הזורות, את כל... גם האבא הזה יש לו אבא, ושסבא שלו, ועוד אבא, ועוד אבא, זאת אומרת, יש מושג אצל אברהם אבינו התחדשה, ישות חדשה בעולם. ישות הישראלית מתחילה באברהם אבינו, ומה שמאפיין אותה, זה המילה. כלומר, הסרת הכיסוי. אברהם אבינו נקרא נימול, שרקידה שידיד מבטם וחוק בשרו שם, שפירוש שחי בתוספות זה אברהם. שידה שנייה שזה יצחק. קידה שידיד מבטם, אברהם הוא קדוש. נימול. וכאשר עושים מילה על הבן, מכניסים אותו, וזה אבא מצווה דווקא, כי כמו שאמרנו, אבא, שהוא מקיים במן, דואג, מקיים בעצמו, במן מצוות מילה, מעבר למעשה הפרטי של חיתוך העורלה והפריאה, מעבר לזה, יש את הכניסה לברית, שמות הרוחנית, כל העתיד הרוחני של הילד נגזר מהמצווה הזאת. כן אומרים, כשם שנכנס לברית, כן נכנס לתורה, חובר מעשים טובים. יש למשל, ברחמנים שם על המילה, אחד הרחמנים, זכות התורה הקדושה שבא, שאת השאלה, מה תורה? מה התורה באה עכשיו פה, באה בברית מילה? רואים שלא, כן? רואים שבברית מילה מי מגיעה? תורה הקדושה מגיעה. זאת אומרת, זה שהבן הזה נכנס לבריתו של אברהם אבינו, הוא נכנס לברית הזאת, הוא מתחיל להיות שייך למציאות האל-דורית הזאת, של ברית האבות הקדושה, שקדוש ברוך הוא קראת עם אברהם, מתוך כך, כל הדורות, אז הבן, מבחינה רוחנית, נכנס מכוח האבא אל הברית הזאת. זה המילה. והמילה הזאת, מעבר למעשה המילה של חיתוך בגוף, הכשרת הגוף, הכסרת הכיסוי, מעבר לזה, יש את המילה הרוחנית. הנשמה שחלה בגוף, הנשמה הזאת, היא זקוקה לפרנסה. כמו שהגוף זקוק לפרנסה, ואם הוא לא מתפרנס, הוא מת, ככה גם הנשמה היא זקוקה לפרנסה, והפרנסה של הנשמה זה פרנסה אחרת, פרנסה רוחנית. שבכוזרי התפילה היא פרי יומו ולילו, צריך תפילה, צריך תורה. אבל איזה תורה ואיזה תפילה? כל כך בלי תורה ותפילה, כן? אז אדם, העורלה, העובדה שהנשמה שוכנת בגוף, שוקע בפרטיות, זה נקרא עורלת הלב. ומלתם את עורלת לבבכם ועורפכם לא תקשו עוד. זה הקשר לתשובה. קשר בין התשובה והמילה. לשוב אל השם משמעו להסיר את הכיסוי שמפריד בינינו כל אחד ואחד מאיתנו ובין כל כך ישראל אל הקדוש ברוך הוא. ומה הדבר דומה? מה הדבר דומה? יש את העולם. העולם מצד עצמו חורה, אין בו. העולם מקבל תור מבחוץ מהשמש. אם אתה נמצא בבית ואתה שם כיסוי על החלון, אתה תהיה בחושך. העורלה זה כיסוי. אם אתה רוצה להיות מואר מהאור, אתה צריך לפתוח את הווילון, לפתוח את הכיסוי. לא נפתח את הכיסוי, אתה תישאר בחושך. זה בדיוק הנקודה של העורלה. אבל לא מבחינה גשמית, אלא מבחינה רוחנית. אם אדם רוצה שנשמה רוחנית תאיר את דרכו, תאיר את חייו, למרות שהיא חלה בגוף, או נאמר יותר מזה, מתוך שהיא חלה בגוף, וזה תכף נדייק, הוא צריך להסיר את הכיסוי, להסיר את העורלה. להסיר את העורלה. לא רק את העורלה הפיזית שכבר הסירו לו ביום השמיני לידתו. גם את העורלה הרוחנית, וזה צריך כל שנה מחדש, וזה החזרה בתשובה. כן, בתחילת אלול, כן, זה הקשר בין המילה, באופן כללי, והתשובה. סרת העורלה. שיבה אל השם, סרת הכיסוי. מה הקשר בין האבות והבנים? למה את לבבך ואת לבב זריך? על ידי מה אנחנו מסירים את אורלת הלב? או למה האורלה גורמת? ממה היא נגרמת? וממנה איך יוצאים ממנה? זה העניין של הפרטיות והכלליות. האורלה, בעצם,
אחד ואחד מישראל, הוא חלק מכלל ישראל, יש לו אחריות. מה מכירים בסיפור שאחד יושב בספינה, יש לו חדר ועושה שם חור, נכון? הוא לא יכול להגיד לאנשים אחרים וגרים בספינה, יחסים מים, זה בחדר שלי, מה אתם רוצים? אין דבר כזה, כל ישראל, ערבים זה לזה, יש אחריות ציבורית. ואנחנו צריכים לחיות בתוך שליחות, בתוך תחושה של שליחות, בתוך תחושה של אחריות. קיום של התורה והמצוות שלנו, זה לא רק דבר פרטי, זה לא ערך כללי. כאן נקודה, מגיעה נקודה שאת לבבך ואת לבב זריך. היציאה מהאטימות, האורלה, היא גורמת לאדם כיסוי, הנשמה שחל עד הגוף, הגוף הוא פרטי, מצד עצמו הוא פרטי. כל אחד יש לו את הגבייה שלו, עסוק בעצמו. יש לנו את היציאה להשתקע בפרטיות, גם את הספרות הרוחניות שלנו יש לנו נטייה למשוך למה? כיוונים פרטיים, אגוצנטריים. היציאה מעורלת הלב, מילת הלב, היא היציאה מפרטיות לכלליות. זאת אומרת, לא למחוק חס ושלום את הפרטיות שלנו, אלא לראות איך הפרטיות שלנו היא בעצם חלק ממשהו הרבה יותר גדול, באותו נשגב, באותו נפלא, שבחר בנו, כל העמים ונתן לנו את תורתו. וזה, אני חושב, עיקר חידושו של הרב קוק. היציאה מפרטיות, לכלליות מה שציינו לאלה, רב דרור, של הישיבה, הנקודה הזאת של הלידה החדשה, מה נפקא מינה העיקרית? האם אנחנו תופסים את עצמנו כפרטים, או שאנחנו תופסים את עצמנו ככלל? זה מה שהרב קוק חידש. וזה גם למה פרשת התשובה, שקשורה למילה שמופיעה בגאולה, אחרי השיבה לארץ, ומה לשם לוקחה את לבבך? את לבב זריך האבות והבנים, הקשר לכלל ישראל. הרב קוק דיבר על זה המון, על הקשר בין האבות והבנים, במאמר הדור, כאשר האבות זה לא רק בהכרח אבות בגיל, אלא מי שמייצג את הדרך הישנה של המסורת הישנה, והנשמות החדשות ששייכות לדור של גאולה, ומשום התנתקו מהקודש. מדבר על זה, נזכן תחת לדוגמה, פסקה אחת בסוף ישראל בתחילתו, מורות, עמוד מנדלת, הגאולה מוטבעת היא בטבע ישראל לחותם פנימי, כן, מושג גאולה, אומרים ברוך אתה השם, גאל ישראל, או גואל ישראל, לא נכנס כרגע לדיוקים, כן, הגאולה בישראל, אנחנו נגאלים בשביל להתפלל לדבר עצמי, גם את בדם בריתך שלחתי, שילחתי אסירייך מבורן מים בו, כן, יש פה את ברית של יציאה עבדות לחירות, מגלות לגאולה, משה המאיר את אור התורה בתחילת הדרך, ואליהו, כן, שיב לב אבות על בנים ולב בנים על אבותם, ואליהו מאיר את אור הטבע הישראלית הנקייה, קדושת הברית, המקנה לברית, מלאך הברית. שוב פעם אנחנו עוברים לברית מילה. המילה, על ידי המילה, יש את היציאה מהפרטיות, מכשירים את גופו של התינוק, ויש בזה גם את הסגולה שכל שנה ושנה אדם צריך לעבור את התהליך הזה של מילה רוחנית, מילת הלב, לצאת מהפרטיות לכלליות, לחבר בין האבות והבנים. כן, אליהו מאיר את אור הטבע הישראלית הנקייה, באבות מתגבר אור התורה, בבנים מתגבר, זה משה רבנו, בבנים מתגבר אור הטבע הישראלי הקדוש, וזה יוצץ באחרית הימים בחיבורם, כן, על ידי אליהו, שמכין את הגאולה למשיח, וישיב לב אבות על בנים ולב בנים על אבותם, ומשה ואליהו התחברו יחד באומה, וכל אחד מישראל בפני עצמו מדי אביר יעקב, משם רואה אבן ישראל, אב ובנים בבית ישראל. הרב קוק שהיה רואה, חיבר את האבות והבנים, חיבר את הנקודה האחת. ובעצם העניין הזה שהיציאה מפרטיות לכלליות, שהוא משליך גם לפרטיות, יש נפקא מינה כל תחום בתורה, בהשקפת עולם שלנו נפקא מינה בזה. סתם דוגמה, אדם מקיים מצווה, בסדר, הוא מניח תפילין, הוא שומר שבת, האם זה מצווה פרטית? או שזה מצווה כללית. האם המצווה שהוא מקיים עכשיו יש ערך פרטי או כללי? יבוא אומר ואומר, מה אתה אומר? זה מצווה שאני עושה. מה הקשר לכלל? בוודאי שלא. על זה הרב קוק בעין היה, ושם בחנוכה, בסוגיה של חנוכה, מברר שעל זה חזה תקנו את המלאכה. המצווה, הקיום של המצווה הוא קיום הפרטי שלך, אבל קיום המצווה הפרטי שלך יש לו ערך כלל ישראלי. ומה אמור לרומם אותך מבחינה דעית שתבין מתוך מה אתה בכלל ניגש לקיום מצווה? מה הקשר בין מצווה ואתה?
אתה אדם פרטי, ישות פרטית, מצווה זה ציווי אלוקים מוחלט. איפה יש מושג אלוקים ביחס לפרטים? אם לא, מתוך שגם אתה, בתור פרט, אבל המשך, נטף, מכלל ישראל, לכן אומרים אשר, ברוך אתה השם, אלוקינו, אלוקינו, בשור רבים, מלך העולם, זכרים במגמה האלוקית כלל עולמית, אשר קידשנו במצוותיו, וציוונו, אז תמקד את המצווה. זאת אומרת, הקיום הפרטי שלך זה הקיום בפועל של המצווה, זה הפרט. הברכה אמורה לחבר בין הקיום הפרטי שלך וההשלכות שיש לו הכלל ישראל ומתוך כך לכל העולם, מצוות. לימוד תורה. אי אפשר לרגש את הלימוד תורה אם לא מתוך הברכה שרבך רבנו, זה איסור, נשאר בקבוד המצוות, כן? זה איסור, אסור לגשת, אסור להתחיל ללמוד תורה אם לא מתוך המגמה הזאת. שוב פעם, האם הלימוד תורה שלי הוא דבר פרטי או דבר כללי? כן? ארץ ישראל, אותו דבר. מה היחס לארץ ישראל? האם זה דבר פרטי או דבר כללי? וכן הלאה וכן הלאה בכל דבר ודבר בחיים שלנו. אני חושב, כנראה דעתי, זה ניכר נקודת החידוש של מרן הרב זצ"ל, חידש את תורת הכלל, לכן היא מבוא ועמוד שדרה להכל, שזה בעצם תמיד הייתה האמת, שבה חברנו כל עמים, תורה ניתנה בסיני לציבור ולא ליחידים. הגישה הזאת, שזה בעצם על ידי מילת הלב שצריך כל שנה ושנה, השקיעה של הנשמה בגוף, היא מחייבת כל שנה התחדשות, כן? התחדשות, חודש אלול, התחדשות, מרן הרב קוק שנפטר בימים האלה, אז בעזרת השם, מרצון שתורתו הקדושה, תעזור לנו לעבור את מילת הלב, את לבבינו, את לבב זרינו, תרשוב בתשובה שלמה, חבר מהפרט אל הכלל.